אז אני לא יודע מה איתכם, אני עוקב אחרי מה שקורה עם כחול לבן בלא פחות מתאדמה, ואני אמרתי די בשלבים הראשונים, שאני חושב שכל הרעיון הזה של להישען על המשותפת, הוא אי הבנה של הבסיס הישראלי. זאת אומרת, יש פה אליטה שמצרפת, מנסה לצרף את המרכז לפרויקט האנטי-לאומי שלה, והיא עושה את זה על ידי זה שהיא תרתום את כחול לבן למשהו בעצם פוסט-ציונות, במסווה של שוויון אזרחי. וכחול לבן הסכימו להשתתף בהונאה הזאת. אז לפני הבחירות שמענו באופן מתואם מכולם, אחד אחד, מה פתאום בשום פנים לא ישבו עם המשותפת, לא יכול להיות ולא יקרה. ואחרי הבחירות, הם כמובן התהפכו מיד, ואחרי שהם התהפכו מיד, אז הם גם קוראים לכל מי שמתנגד לזה גזעני. מפני שאני חושב שהם בעצמם לא לגמרי מודעים למשמעות של התהליך. אז אנחנו רואים את כל הדברים המצחיקים האלה, זה בעיקר, הנה אני אתאר לכם קצת מיאיר לפיד תכף, כשאני אלמד לעשות בתוכנה הזאת הדברים המופלאים האלה. Share screen, הנה, לפיד, האיש והאגדה, יור מפלגת יש עתיד, זה 2016, זה לא מלפני הבחירות. ישלח מיד בצאת השבת מכתב ליועץ המשפטי לממשלה בדרישה לפתוח בחקירה כנגד חברי הכנסת הערבים על הסתה ותמיכה בטרור. לא רק זאת, אף זאת, חברי הכנסת הערבים שתומכים בחיזבאללה הם ביזיון לכנסת ולמדינת ישראל. אז אותו לפיד עכשיו כותב לנו, בנימין נתניהו, בואו נודה על האמת, אתה לא מדבר נגד הרשימה המשותפת, אתה מסית נגד ערבים. אז מה אתה עשית קודם חק לפיד? אתה קודם דיברת נגד המשותפת, ועכשיו אתה בעד המשותפת כדי להיות בעד הערבים? אז בואו קודם כל נתקן את הרקורד, שאני חושב שלהיות בעד המשותפת זה לא להיות בעד הערבים, או בכל אופן זה לא להיות בעד דו-קיום, זה להיות בעד סכסכנות, מפני שהמשותפת זאת רשימה עם אג'נדה. האג'נדה הזאת היא אנטי-ציונית, ואם אתה מעיין ולא צריך לחטט הרבה תרגומים וככה, או דברים שאפילו נכתבים בעברית, אז אתה רואה מהר מאוד שהתוכנית האסטרטגית היא לקעקע את הלכידות בחברה הישראלית, בין השאר על ידי זה שיסכסכו את המיעוט עם הרוב, לא על ידי זה שייצרו שלום בין המיעוט והרוב, ועל בסיס הסכסכנות הזאת, אפשר יהיה להמשיך ולבקוע בקעים נוספים. אז קודם כל, בואו נרד מהאגדה הזאת שהאנשים האלה מקדמים דו-קיום, ואם אני אצליח למצוא לכם, אז אני אקרא לכם את מה שכותב דן שפטן, איפה אני אמצא את זה עכשיו? אצלי בעמוד אולי. בכל אופן, דן שפטן מביא קטעים מתוך הסקרים על ערביי ישראל. הנה, מצאתי את זה בעמוד שלי, ואני ממש תכף אראה לכם את זה. זה באתר של ישראל היום, וזה מאמר שהוא פרסם ממש היום. ובין השאר הוא מביא במאמר הזה, סטטיד, אתר נורא לא נוח ישראל היום, אני מקווה שיעשו עם זה משהו, אבל בין השאר הוא מביא כאן, משרד הבריאות יגדיל את... הנה שום, בלי יש מצע נתניהו, ידיעה שלמה מהארץ. אז הוא מביא פה סטטיסטיקה, כמו שאתם רואים, וזה של המכון הישראלי לדמוקרטיה, 63% מהערבים סברו שרוב הערבים אזרחי ישראל רוצים להשתלב בחברה הישראלית ולהיות חלק ממנה. 80% מן הערבים, שיעור זה בקרב היהודים, ציינו כי ישראל היא מקום שטוב לחיות בו. 65% מהערבים חשו גאווה להיותם בישראלים, ו-98 הגדירו את יחסי העבודה במקומות העבודה המשותפים כטובים. הרשימה המשותפת הרי מתפרנסת הפוך מזה. היא מתפרנסת מסכסכנות. היא מתפרנסת מזה של לעודד את הערבים להדגיש את הגזענות, שכמובן יש גם גזענות, אבל זה כמו Black Lives Matter, המטרה היא להעצים את הגזענות ולא להפחית אותה. אז קודם כל, כל הפרויקט הזה נשען על דבר סכסכני, ומה אתם עושים את עצמכם כאילו אתם בעד הערבים, אבל אולי גרוע מזה. אתם עכשיו מסתובבים, אנשי כחול לבן, עם האסטרטג הנודע, אופר שלח,
ואתם בעצם מסבירים לנו שיש לכם רוב לעשות את מה שאתם רוצים. אבל הטענה הזאת היא פשוט לא נכונה. זה פשוט לא נכון שיש לכם רוב. הנה סקר שנעשה על ידי גורמים מאוד אוהדים לכחול לבן, ומתפאר בזה 72% ממצביעי כחול לבן, הם בעד הקמת ממשלה בתמיכת המשותפת מבחוץ. מה זה אומר? זה אומר שלמען האמת יש לכם 24 מנדטים, והתשעה האחרים הם גניבה פרלמנטרית על סמך הונאת הציבור. אז יש לכם פרויקט שהוא אנטי-ציוני, שניסיתם לגרור אליו את המרכז על ידי זה שרימיתם את המרכז, ועכשיו אתם טוענים בשם הדמוקרטיה שאתם גם תשנו את הכללים על בסיס רוב שמבוסס על הונאה. והדבר האחרון, זה הרגע ראיתי סרטון רציני כמוות של לפיד, שהודיע שאנחנו כבר לא חיים בדמוקרטיה. כי למה? כי ראש הממשלה ביטל לעצמו את המשפט. קשקוש גמור, כמובן זה לא נכון. כחול לבן זה מפלגה פוסט-מודרנית. אין שום צורך שמשהו יהיה אמת, רק צריך שיהיה לו בריטון מתאים, ושהוא יישמע רציני. אבל זה כמובן קשקוש גמור שהוא ביטל לעצמו את ה... משפט, ובין השאר הוא, סליחה, סוף המשפט הזה, הבן אדם שהתחמק ממשפט עכשיו אוסר עליכם לצאת מהבית. כאילו עכשיו אנחנו במשטר קומוניסטי כי אסור לנו לצאת מהבית. אתם פשוט אין, אתם, האסטרטג הגדול אופר שלח ושאר החבורה, אתם אין לכם, איבדתם את הפיל של החברה הישראלית בכזאת רמה, שאתם לא קולטים שאנשים עכשיו מפחדים מקורונה, ומסתכלים באיטליה, ואומרים, באיטליה נסגרו בבית מאוחר מדי. אז יש לנו ראש ממשלה שמנהל את הדבר הזה כנראה בהצלחה, ואתם לא לגמרי קולטים שככל שהחרדה גדולה, הקמפיין שלכם שכל מטרתו הוא להדיח את האיש האחד, שעכשיו בעיני הציבור מטפל במשבר הזה לא רע, זה רק יקטין ויחליש אתכם עוד. זה, אתם הפכתם למפלגה לגמרי לגמרי פוסט-מודרנית. אין אמת, יש רק דברים שנשמעים טוב בריטון מתאים. אז אני חושב שאנחנו צריכים ללכת לעוד בחירות, כי את הבחירות האלה גנבתם. אני לא חושב שאפשר, זה גנבתם באופן חוקי, אני לא חושב שאפשר לאסור אנשים על הפרת, אני לא רוצה שיעשו אנשים על הפרות הבטחת בחירות. הרבה, זה לגיטימי בדמוקרטיה, זה, אבל לא נותן לכם מנדט. ולכן, כדי להתאים בין המנדט לבין התוצאות של הבחירות, אני חושב שלא תהיה לנו ברירה בסוף הקורונה, אלא ללכת לבחירות רביעיות עוד פעם, ואני מניח שכחול לבן תתקדם כפי שהתקדמה פעם קדימה. בתור טסט לוידאו שלי זה היה ארוך, בואו נראה אם זה אכן יצא ואני אעלה את זה לשידור. שלום.